צופים יקרים, שלום וברכה. אנחנו משתמשים עם הבגד בדרך כלל כדי לחסות את הגוף. כל אחד עם הבגד שלו, בגדים מכובדים יותר, הבגדים מסמלים איזשהו לפעמים מעמד חברתי, בגדי עבודה, בגדים של אנשים מכובדים, סקטורים מסוימים. בגד זה נועד לגוף. בתנ"ך מוזכר הרבה מאוד פעמים את עניין הבגדים. השאלה היא, האם זה מופיע רק כציטוט והזכור לחסות את הגוף, או שבגד יש לו משמעות הרבה יותר פנימית, הרבה יותר עמוקה, וזה למעשה מילת קוד למשהו אחר לגמרי, שמופיע תחת עניין הבגדים. אנחנו ביחד, בעזרת השם, בהרצאה הקרובה, זה החלק השני של ההרצאה, שעוסקת בנושא סוד הבגדים, אנחנו יחד ננסה לראות זווית מעניינת, ניגע בנקודה, נקודה צומת, אפשר להגיד, צומת רגישה שמוזכר בעניין של הבגדים, וננסה יחד לראות מה המשמעות הפנימית ומה זה אומר, וניגע גם בכמה סיפורים מעניינים, כמו בתוכנית שלנו הקובעה של תנ"ך עכשיו, אנחנו ננסה לראות ולהבין כל מיני התרחשויות שמופיעות במספר מקומות בתנ"ך, ומה ההקשר ביניהם, בין כולם, שהבגדים זה מכנה משותף להם. אז בואו נתחיל. כאשר יעקב אבינו עומד להיפטר מן העולם, והוא קורא לילדים שלו, לבניו, לראובן, שמעון, לוי, יהודה וכו', הוא מגיע ליהודה. וליהודה אומר לו, דע לך יהודה, אתה הופך להיות מלך. יהודה, אתה ידוך אחיך. ידך בעורף אויביך, אתה תצליח גם במלחמות. הוא מברך את יהודה, לא יסור שבט מיהודה, ומחוקק מבין רגליו. עד מתי? עד כי יבוא שילו. מי זה שילו? המשיח, נכון? עד ביאת המשיח. לכן אנחנו אומרים משיח בן דוד, שדוד כידוע הוא משבט יהודה. ולא יקט תמים. זהו, הוא גומר לברך אותו, ואז הוא אומר לו איזה משפט די סתום. אוסרי לגפן עירו, ולסורקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו, ובדם ענבים סוטו. כיבס ביין לבושו, בגד. ובדם ענבים סוטו. מה זה סוטו? זה מילה לא ברורה. לא כסות, סוטו. מה זו המילה הזאת? ככה הוא חותם לברך את יהודה, שהוא למעשה קיבל ברכה של מלכות מתקופתו של יעקב, ועד ביאת המשיח, והוא חותם עם עניין הבגדים. מעניין, כשאנחנו מסתכלים על נושא הבגדים, אנחנו רואים גם שבין יוסף לאחיו, היה הרבה מאוד שיג ושיח סביב עניין הבגדים. ליוסף הייתה כתונת פסים, בגד, ולכן האחים שנו אותו. זרקו אותו לבור, הורידו לו את הבגד. לאחר מכן יוסף מתגלגל לאן שמתגלגל, ויש לו ניסיון מאוד קשה עם אשת פוטיפר. אשת פוטיפר מנסה לפתות אותו, והיא לובשת בגדים במשך שנה שלמה. בגד שהיא לבשה בבוקר, היא לא לובשת אותו בערב, וכל זאת על מנת לפתות את יוסף. בסופו של דבר שמגיע נקודת המבחן, היא אוחזת בבגדו של יוסף. שוב פעם, התורה מדגישה איפה היא יחזה בו, בבגדים. ויוסף פושט את בגדו ומשאיר אותו אצלה ובורח החוצה. הבגד הזה משמש לימים, לא לימים, באותו ערב, משמש כעדות מפלילה שיוסף הוא זה שתקף את אשת פוטיפר, ולא כמו שבאמת היה, שאשת פוטיפר תקפה אותו. יוסף נזרק לבור, אחרי 12 שנים שהוא בבור, פרעה חולם חלום, והוא מוציא אותו מהבור, וכאן התורה מדגישה, ויגלח, ויחלף סמלותיו, ויבוא אל פרעה. שוב פעם את עניין הבגדים? ואנחנו ממשיכים הלאה. יוסף פותר נכונה את החלום, ואז מלבישים אותו בגדי שש. שימו לב כמה פעמים התורה מזכירה את עניין הבגדים, את עניין הבגדים, את עניין הבגדים. כאשר האחים מגיעים למצרים, ובסופו של דבר יוסף מתגלה אליהם, ואומר להם שהוא לא מקפיד ולא כועס וכו' וכו' וכו', הוא נותן מתנות לכל אחד מהאחים. מה הוא נותן? ניחשתם נכון. הוא נותן לכולם, נתן לאיש חליפות שמלות. לכל אחד הוא נותן בגד. מה העניין? למה מדגישים את זה כל כך? אם זה חוזר עם דגש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, סימן שיש פה איזשהו מסר. יש פה איזשהו נקודה, זו מילת קוד.
מה הקוד שמסתתר מהנושא של הבגדים. אז בואו יחד ננסה לנתח. ישנו סיפור מעניין שמופיע, השילוב שלו בכמה מקומות, אבל הוא מופיע בפרק, בספר ירמיהו בפרק למד. שמה האלוקים מנבא את הנביא ירמיהו ואומר לו כך. אתם יודעים שבעם ישראל היו נביאי אמת ונביאי שקר. היו כאלה שהיו, כמו שאומרים, אומרים שהם אומרים בשם השם, אבל הם דיברו מהבטן. הם היו עושים כל מיני דברים, הם גם היו נראים מאוד מרשים, והם גם היו ככה, כנראה מגלגלים עיניים למעלה, ועושים כל מיני, הצליחו לקחת אנשים ביחד איתם. למה? כי הם דיברו דברים שהיו נעימים לאנשים לשמוע. היו את נביאי האמת. נביאי האמת לא תמיד נעמו, לפעמים הם אמרו נבואות קשות, אבל זה היה אמת. אנחנו מעדיפים אמת מאשר שקר נעים, אמת אמיתית. וכך באמת היה. הקדוש ברוך הוא מנבא לירמיהו הנביא, הוא אומר לו, דע לך, יש לי נבואה לומר לך. ישנם שני נביאי שקר. אחאב בן קוליה וצדקיהו בן מעשיה. אחאב וצדקיהו, לא המלכים בתנ״ך, אנשים אחרים, שני נביאי שקר. אחאב וצדקיהו, אני רוצה שתאמר בשם השם, שיבוא לפה נבוכדנצר מלך בבל. הוא ייקח את השניים האלו, והוא ישרוף אותם באש. לא רק שהוא ישרוף אותם באש, אלא גם לאחר מותם, אחרי שיהיה להם מוות כזה אכזרי, גם לאחר מותם, יקללו אחד את השני. אנשים שירצו לקלל מישהו, יקללו את זה בשמם. בך יקלל ישראל. ישמחה השם, כאחאב וכצדקיה, אשר קלם, מלשון קליה, קלה אותם באש, אשר קלם מלך בבל. אתם יודעים שגם בן אדם רשע, ברגע שהוא נפטר, יש חרם, חרם קדמונים, לא מדברים על נפטרים. לא משנה מה שהוא היה. היה, עשה מה שעשה, נגמר, בן אדם מת, לא מדברים על הנפטרים. פה, יש לנו חריגה מהתפיסה, מהנורמה, ואנחנו מדברים על נפטרים ומקללים עוד. ישמחה אלוקים כאחה וכצדקיה, אשר קלה מלך בבל. מה קרה? מה הם עשו? חסרים אנשים בעם ישראל שהיו רשעים ולא עד כדי כך נשפטו לדיראון עולם? אז אלוקים אומר, אני אגיד לך למה באמת זה כזה חריג, גם יבוא מלך בבל, ישרוף אותם באש, וגם יקללו אחרי מותם, יקללו אותם. הסיבה היא, מפני יען כי נעפו את נשי ראיהם. השניים האלה היו נועפים. מה הם היו עושים? אז ככה, יש, זה קצת יותר בהרחבה, מופיע גם במדרש, גם בגמרא, במסכת סנהדרין בדף צד יג'. ושם מספרים מה עשו השני הנוכלים הללו. היה מגיע אחאב לאשת איש נשואה. יש כמובן, אם אשת איש נשואה, אבל נשות השרים. לא סתם נשים בשכונה. היו הולכים לנשות השרים, והיו אומרים להם את הסיפור הבא. קיבלתי נבואה בשם השם, שממך גבירתי היקרה הנשואה, הקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד נביאים. בני נביאים. איזו אישה לא תרצה שממנה יהיה נביא. שמואל הנביא, יש צדיקים. כל אישה כשרה רצתה שיהיה לה בן נביא. אבל הוא אמר לה, תדעי לך, אם את רוצה באמת בן נביא, יש תנאי אחד קטן, פעוט מאוד. יש לי חבר, צדקיהו. הוא צדיק, כשמו כן. חסידה, קדישה ופרישה. אם תשמעי לצדקיהו, בעזרת השם, כך אמר השם, כה אמר השם, יהיה לך ילדים נביאים. אני לא בתמונה, אני רק... הוא, אם את רוצה, זהו. אחרי כמה ימים, היה מגיע צדקיהו לגברת הזו, ואומר לה, כה אמר השם, שהקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד ממך בני נביאים. אבל מה זה? תנאי קטן, פעוט. אם תשמעי לתנאי הזה, יש לי צדיק, חבר, חסיד, קדוש ופרוש, קוראים לו אחאב. אם תשמעי לאחאב, אז יצאו ממך נביאים. והם היו עושים את הדיל הזה על הרבה מאוד נשים. הם כביכול לא בשבילי, כל אחד היה דואג לחבר שלו. זה בדיוק מה שהיה קורה. והם עשו את זה בצורה כזו, והקדוש ברוך הוא מאוד כעס.
א', הם השתמשו בשמו של האלוקים. וכידוע שאלוקים שונא זימה. האנטיתזה של היהדות זה כל מה שקשור לניוף. יש ביהדות כאלה חומרות על העניין הזה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא תנאף מופיע בעשרת הדיברות. כל מה שקשור למערכת הזו של ניוף, הקדוש ברוך הוא שונא. ואתה מגיע בשם השם לאשת איש, ומכשיל אותה. ולא רק שאתה מכשיל אותה, אתה גם צבוע. כי אתה מפתה אותה כביכול בלי אינטרס. לא אני, חבר שלי, והחבר דואג לך. אז אחד דואג לשני. גם הרבים ממזרים, גם משתמשים בשם השם, גם צבועים, גם שקרנים, הכל ביחד. אמר האלוקים, על זה אני לא יכול לשתוק. יבוא לפה מלך בבל ויקח אתכם וישרוף אתכם באש. טוב, מה קרה? איך זה התגשם? הם, השניים האלו, לא הסתפקו רק בנשות השרים, הם החליטו ללכת בגדול. אגב, הם לא בחלו לא בנשים יהודיות, גם לא בנוכריות, כן? הכל היה קשר. הם הגיעו לבת של נבוכדנצר. לא פחות ולא יותר. מי שקצת קרא תנ"ך ויודע טיפה היסטוריה, בתקופת נבוכדנצר היה פחד. הוא היה רודן, הוא היה דיקטטור. אנשים לא חייכו בתקופה שלו. גם עם המשטרים הרודניים שאנחנו מכירים, זה לא מתקרב כעין וכאפס לתקופה של נבוכדנצר. והם החליטו ללכת בגדול, לא פחות ולא יותר מאשר על ביתו של נבוכדנצר. הם ניגשים אליה והם עושים את הדיל הקבוע. אלוקים שלח אותנו בשבילו, והוא בא אחרי זה אמר, בשביל החבר שלי, אחאב וצדקיהו. אבל היא לא התרשמה במיוחד, והיא אומרת לאחאב וגם לצדקיהו, תנו לי להתייעץ, אני רוצה לשאול את אבא שלי. אין שום בעיה, תשאלי אותו. היא ניגשה לאבא שלה. אבא שלה אמר לה, זה סיפור מוזר. יש לי פה את חנניה, מישאל ועזריה. הם גם נביאים וגם אנשים קדושים. והם אמרו לי שהאלוקים של היהודים שונא זימה. הרבה מאוד מעבודה זרה, זה מסתובב סביב הנושא של זימה וניוף. קדש וקדשות וכל מיני כאלו. ממש ניוף, תורה שלמה של ניוף, מי שקצת מכיר בהודו ובמזרח. היהדות זה אנטיתזה. אלוקים שונא זימה, ההפך מעבודה זרה. יכול להיות שאלוקים שולח שני נביאים שיעשו מעשה של ניוף כזה? נשמע לי מאוד מוזר, תקראי להם שהם יבואו פעם נוספת. תקראי להם אליי. והם הגיעו, ונעמדו לפני נבוכדנצר. לא פחות ולא יותר. והוא אמר להם, מה אמרתם? אז הם חזרו על מה שהם אמרו. ומי שלח אתכם? אלוקים שלח אותנו. אמר להם נבוכדנצר, רגע, רגע, רגע. אבל האלוקים של היהודים שונא זימה, איך זה יכול להיות? מה, אולי הוא חזר בו? תבינו עד לכאן זה הגיע. אז הם אמרו לו, לא, הוא לא חזר בו, אף פעם לא הפריע לו. אמר להם, אבל חנניה, מישאל ועזריה אמרו לי שאלוקים שונא זימה. אמרו לו, הם שקרנים, אנחנו נביאי אמת, הם השקרנים. אופה, פה חלק אומרים אנחנו אמת, חלק אנחנו אמת, איך נדע מי באמת אומר אמת? אז לנבוכדנצר היה לו מבחן האמת, מאוד פרימיטיבי, מאוד פשוט, אבל מבחן ברור. אמר להם, תשמעו, אני את חנניה, מישאל ועזריה זרקתי לכבשן האש. יצאו בחיים. בוא נזרוק גם אתכם לכבשן האש. אם תצאו בחיים, סימן שאתם צודקים. פשוט מאוד. הם התבלבלו לרגע, אבל מיד התוששו. אמרו, לא, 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 זה לא פייר. למה? הם שלושה, אנחנו שניים. אמר להם, אין שום בעיה. תביאו עוד אחד שלישי, לא היה לו בעיה לזרוק אנשים לאש. תביאו אחד שלישי איתכם, תהיו שלושה, נזרוק אתכם לאש. מי שאתם רוצים, תצרפו. הם חשבו לרגע. אמרו לו, אנחנו רוצים את יהושע הכהן הגדול. לא פחות ולא יותר. יהושע הכהן הגדול היה בסוף ימי הבית הראשון, תחילת ימי הבית השני. אמר להם נבוכדנצר, זה בסדר. הורידו את יהושע הכהן הגדול מארץ ישראל, הורידו אותו לבבל. לקחו אותו עם שני האנשים הרשעים אלו, הוא היה בן אדם חף מפשע. זרקו אותו לתוך כבשן האש. ומה קרה? כמו שהנביא ירמיהו התנבא, הם נשרפו על האש לאט לאט. אשר קלם מלך בבל באש, הם נשרפו, לא יצאו משם החיים. היו נביאי שקר. ובמקביל, יהושע הכהן הגדול יצא מהאש. הוא יצא. אז האמת התבררה, שהם היו עושים דיל אחד על השני, רק כדי לפתות לעיני כל עם ישראל. זה כמו היה פעם שני חנויות של מתחרים, מוצרי חשמל.
פתחו אחד ליד השני, תחרות אש. אם אתה מביא לי את המחיר שהביא לך חנות המתחרה, אני מוריד לך 10% במקום במחיר. על מקרר, מקפיא, תנור, מעברר, וינטלה, מה שרק תביא מחיר מהשני, אני מוריד לך 10%. והקליינטים היו נכנסים, לוקחים הצעת מחיר מחנות אחת, הולכים לחנות השנייה, מורידים במקום 10%. והלקוחות היו מרוצים, וגם הבעל הבית של שני החנויות היה מאוד מרוצה. כן, זה היה בעל הבית אחד. הוא ידע שאנשים אוהבים מבצעים, אז הוא פתח חנות אחת, ופתח חנות שנייה ממול, בשביל מה לעשות חנות אחת גדולה. ואז הוא עשה כביכול תחרות, ושניהם, זה מה שהם עשו השניים האלו. כביכול לא אנחנו, כל אחד דאג לשני, וזה היה אינטרס אחד. והאלוקים שנה את זה, ולכן הם שילמו על זה מחיר כבד, וכל עם ישראל ידע, והם נחקקו לדיראון עולם, לחרפה ובוז, אשר קלם מלך בבל באש. הבעיה הייתה ש... יהושע ניצל, אבל הוא ניצל ובגדיו היו חרוכים. הבגדים שלו היו חרוכים. וכאן פנה נבוכדנצר ליהושע הכהן הגדול ואמר לו, למה בגדיך חרוכים? אמר לו יהושע הכהן הגדול, מה אני אעשה? הם זרקו שלושה, זרקת אותנו שלושה לאש. אבל אמנם נכון, אני הייתי אחד, צדיק אחד, ואם היית זורק כמו שזרקת את חנניה, מישאל ועזריה, שהיו שלושה, הם שלושה ניצלו ואפילו לא נשרפו להם הבגדים. אני אחד, זרקו אותי, נתפס בבגדים. אמר לו נבוכדנצר ליהושע הכהן הגדול, אני קצת למדתי היסטוריה. את אברהם אבינו גם זרקו לכבשן האש. ואברהם אבינו היה אחד והוא ניצל ולא נשרפו לו הבגדים. למה אתה ניצלת אבל נשרפו לך הבגדים? אמר לו יהושע הכהן הגדול, יש הבדל, אברהם היה לבד, אני הייתי עם עוד שני רשעים. ומכיוון שאני הייתי עם עוד שני רשעים, אז נשרף לפחות הבגדים. הם נשרפו לגמרי, אני לפחות בבגדים. זהו, זה סיפק את נבוכדנצר והוא שחרר אותו. אבל, אומרת הגמרא, אותנו זה לא מספק. אם הקדוש ברוך הוא הציל את יהושע הכהן הגדול, הוא יכל גם להציל לו את הבגדים, וגם אם היה עם עוד 10 רשעים בפנים. הוא יכל לשלוף אותו משם ולהציל אותו. אז למה יהושע הכהן הגדול נשרפו לו הבגדים? אתם יודעים למה? הסיבה היא מפני שיהושע הכהן הגדול, הילדים שלו לא היו בסדר. הילדים שלו היו כהנים והם התחתנו עם גיורת. לכהן אסור להתחתן לא עם גרושה ולא עם גיורת. לישראל כן, לכהן לא. והם נשאו גיורת, כל אחד מהילדים שלו. זה הייתה עבירה. ויהושע הכהן הגדול לא מיכה בהם. לכן הוא נתפס בנושא הזה של הבגדים. מה הקשר? הנביא זכריה, כאשר הוא רואה את יהושע הכהן הגדול בחזיון הנבואה, פה יהושע הכהן הגדול יצא מהאש עם בגדים חרוכים, זכריה בפרק ג' רואה אותו בחזיון הנבואה. ויראני את יהושע הכהן הגדול, עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו לסתנו. השטן נמצא מצד ימין של הכהן הגדול, ורוצה לקטרג עליו. ויאמר השם, יגער השם בך השטן, ויגער השם בך בוחר בירושלים. הלא זה עוד מוצל מאש, ככה הקדוש ברוך הוא קורא ליהושע הכהן הגדול. מה אתה השטן מקטרג עליו? זה עוד מוצל מאש. מה זה עוד מוצל מאש? הוא יצא מהשריפה. עוד מוצל מאש, אל תקטרג עליו, לא רוצה שתשמע עליו מילה אחת. וכאן אומר הנביא זכריה, איך עמד יהושע הכהן הגדול? ויהושע היה לבוש בגדים צועים. מה זה בגד צועה? בגד מלוכלך. עומד לפני מלאך השם. איזה בושה, לעמוד עם בגדים מלוכלכים? בן אדם יוצא למסעדה, נשפח לו קצת קטם על החולצה, הוא כבר הלך לו התיאבון. לא יפצו אותך, לא עזב אותך איך אני נראה, תראה איך אני נראה. אם בכלל התלכלכו לו כל הבגדים, הוא עומד לפני אלוקים עם בגד מלוכלך. איזה כאב זה. וכאן אומר הנביא, שהקדוש ברוך הוא אומר, הסירו הבגדים הצועים מעל יהושע, ואלבש אותך מחלצות. נלביש אותך בבגד יפה, בגד מכובד. מה זה היה בגד המלוכלך, הבגד המכובד? אלא זה הסוד. ברגע שבן אדם עושה מצווה, הוא תופר לעצמו בגד יפה. לא גשמי, בגד רוחני.
אנשים שחוו חוויית מוות קליני, אנשים שהופיעו כנפטרים, הופיעו בחלום לקרוביהם וידידיהם, הרבה מאוד פעמים מתארים שרואים אותם עם בגד. בגד לבן, בגד בוהק, בגד מאיר. מה זה הבגד הזה? למי יש בגדים ולמי אין בגדים? באיזה סופר קונים את זה שם למעלה? איזה בוטיק לחליפות יש שם את הבגדים הללו? בגד צועה או בגד לבן? התשובה היא, הבוטיק זה אתה. כל אחד ואחד הוא החיית של עצמו. אתה מקבל בד, זה המצוות, ואתה תופר אותו לפי המידות שלך. תפרת יפה, עשית את המצווה כמו שצריך, עשית אותה בשלמות, יש לך בגד יפה. לא עשית את זה בצורה נכונה, לא עשית מצווה, חלילה יש לך בגד צועה. לא עשית בכלל מצוות, אין לך בגדים. תאחזו את הבושה, אין לך בגדים. אנשים שחוו חוויית מוות קליני סיפרו שהם עמדו באולם וכל הקרובי משפחה וכל הידידים והראו להם את הסרט של החיים, והם היו בלי בגדים. איזה בושה. הוא אומר, רציתי למות מהבושה. אתה חווה את אותם חוויות. חוויות של בושה זה חוויות שקשורות לנשמה, לא קשורות לגוף. הגוף לא מרגיש שאתה מתבייש. הנשמה. אדם מת מבושה. אין לך. וזה מי שאתה. ולהבדיל, אם אתה תפרת את הבגד בצורה נכונה, אם עשית את המצוות, יש לך בגד מושלם. וזה מה שקרה ליהושע. הוא עמד כהן גדול עם בגד צועה. למה? הילדים שלך עשו עבירות, אתה לא מחית בהם. למה לא אמרת להם, בניי, זה לא בסדר. נתפסת באבונם. הבגד שלך צועה. ורק לאחר שהילדים שלו התגרשו מנשותיהם, ואלבש אותך מחלצות. ולכן נכרחו בגדיו בכבשן. למה? כי כל דבר רוחני יש לו שורש גשמי. אין מיטה בלא חטא ואין ייסורים בלא אבון. וברגע שפה היה אבון, הוא נתפס. ואיפה זה נתפס? מבחינת מראה הנבואה. הוא עומד עם בגד צועה, זה מקומו הרוחני, ולכן במקום הגשמי יש לה אש אחיזה בבגדיו. כי הבגד במילת הקוד של התנך מסמלת על מעמדך הרוחני. ולכן יוסף התנסה בהרבה מאוד ניסיונות, וכל הזמן תפסו אותו בבגדיו. האם באמת יש לך תוכן? האם באמת יש לך עוצמה רוחנית? ולכן כאשר הוא עמד בכל הניסיונות, מוציאים אותו מהבור ומלבישים אותו בגד, וגלחו אותו והלבישו אותו בסמלה, והוא עומד מול פרעה. ואז הוא עומד בניסיון של החיים שלו. הוא לא ידע, אבל פרעה אומר לו, שמעתי, תדע חלום לפתור אותו. נשיא ארצות הברית, סוללה של יועצים, מתקשר אליך, אתה, כן, האיש הפשוט, שלא סיימת האוניברסיטה, והוא אומר לך, תשמע, אני רוצה אותך. מה אתה רוצה ממני? אני איש פשוט, עובד, עמל כפיים. בוא, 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 אתה, כן, כן, אתה שם, בוא. אתה רואה פה את כל היועצים שלי? כולם אפסים, אפסים. רק אתה. שמעתי, תדע, חלום לפתור אותו. רק אתה יודע. ויוסף ככה, אם היינו מקבלים כזה פרגון, היית מתחיל להתנפח. יוסף לא מתרגש. הוא עומד במבחן הגאווה. ושניתנת לו רשות הדיבור, המילה הראשונה שהוא מוציא מהפה, בלעדיי. כולם אפסים, גם אני אפס בדיוק כמו כולם. לא רק שאני אפס כמו כולם, גם אתה, פרעה, אפס. כולם אפסים, כולל פרעה. אלוהים יענה את שלום פרעה. אתה לא אלוהים. פרעה טען שהוא אלוהים. לא, אתה לא אלוהים. יש אחד למעלה בשמיים. והוא שולח את המסר, הוא גילה את זה במקרה לי, אני הצינור להעביר, אבל אני שום דבר, זה לא אני. אני בסך הכל צינור להעביר את המסר העליון. מה אומר לו פרעה? תשמע, אתה איש חכם. ולכן, שמו לו את רביד הזהב על צווארו, והלבישו אותו בגדי שש. עמדת בניסיון מבחינה רוחנית. עמדת במבחן, השלמת את הבגד הרוחני שלך, הלבישו אותך בעולם הזה, בבגד מכובד. יוסף מכהן 8 עשורים, 80 שנה, כמלך מצרים בפועל, רק לא בתואר. רק הכיסא יגדל ממך, אבל בפועל הוא היה מלך מצרים, 80 שנה.
בלי התנקשויות, בלי הפיכות, בלי שום דבר. ראש ממשלה לא מסיים קדנציה, בקושי. 8 עשורים, 80 שנה, עד גיל 110. למה? כי ששלמת את קומתך הרוחנית, אוטומט גם מבחינה גשמית. וחס וחלילה, כאשר יהושע הכהן הגדול נפגם מבחינה רוחנית, אז גם היה כוח לאש מבחינה גשמית לתפוס לו את הבגדים. לכן בא יעקב אבינו ואומר ליהודה, וזה פתחנו בהתחלה, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. הוא אומר ליהודה, תשמע, אתה תהיה מתחלציך יצא מלך המשיח. אתה יודע איך המשיח יבוא? המשיח יבוא בשני אפשרויות, בשני אופנים. אופן אחד הוא יבוא בטוב, אופן אחד הוא יבוא ברע, יבוא בקושי. מי קובע איך הוא יגיע? אתה יודע מי קובע? הילדים שלך יקבעו איך הוא יגיע. כיבס ביין לבושו. יין בתורה זה מילת קוד לתורה עצמה. הביאני אל בית היין ודגלו עלי אהבה, אומר שלמה המלך. אם עם ישראל עסוקים בלימוד התורה, אם עם ישראל עסוקים במצוות, אז אתם בונים מלכות, אז כיבס ביין לבושו. המשיח יגיע בצורה מכובדת, כמו שכותב הנביא דניאל, וארו עם ענני שמיה, הוא יגיע על מצע של עננים משמיים כברנה שעתה, הוא יבוא כאדם מכובד. למה? כי אתם, תפרתם לו את הבגד המכובד. אבל, אם עם ישראל לא יעסקו בתורה ובמצוות, הגאולה תגיע. זה אלוקים אמר, הוא יביא. אבל זה יבוא בקושי, זה יבוא על ידי איסורים, בדם ענבים, דם זה מסמל על איסורים, זה יגיע בקושי, וזה יבוא בצורה של סוטו. מה זה סוטו? יש לבוש, זה מכובד. יש כסות, זה בגדים פחות מכובדים, ויש מסווה. סוטו זה מלשון מסווה. זה משהו רק, איך אומרים? להתעטף בו, לא להיות ערום. הוא יגיע בצורה לא מכובדת. אני ורוכב על חמור, כמו שתיאר אותו הנביא ישעיהו. איך הוא יגיע? מכובד או לא מכובד? תלוי בנו. תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו. כמה שאנחנו מתקדשים יותר בתורה, מתקדשים יותר במצוות, בחסד, בעזרה, בלחייך, מאור פנים, במשהו. אתה מתקדם, אתה עובד על עצמך, קודם כל תפרת לעצמך בגד. עשית לעילוי נשמתך. זה דבר ראשון. אבל מעבר לזה, אתה גם עוזר לכל עם ישראל כולו. אדרבה, זה מאחד יותר. לא לחפש את החסרונות בשני. תאמינו לי, אם נחפש את החסרונות בשני, נמצא למחביר. אין פה מושלמים. המושלמים לא בעולם. יש בבית העלמין, שם כל המושלמים. מי שפה, הוא לא מושלם. חפש את הטוב. תנסה להפיק מתוכך את הטוב. ועל ידי זה, גם תפרת לעצמך בגד מתאים, וגם במקביל, עזרת לכל עם ישראל, לעצם זה, איך תהיה ביאת המשיח, בצורה טובה ובצורה נעימה. יהי רצון שבאמת נבין את הסוד הזה של הבגדים, את העוצמה שתמונה בבגדים, ונזכה כולנו לבגד מאיר, וכמו שאמר שלמה המלך בקהלת, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. לשמור על בגד לבן ונקי, לא רק הבגד הגשמי, אלא בעיקר לנשמה שתישאר לבנה, זכה ומהירה. תודה רבה לכם על ההקשבה, שיהיה לכם המשך יום נעים, שמחתי להיות איתכם, להתראות. Thank you.